אהלן, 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 1,000 כבאים של דודה, אבל באמת, איך לקרוא טאבים כשאתם רואים באינטרנט? מה זה טאבים בכלל ולמה ואיך זה קורה? אז קודם כל, אני אנגן לכם את הסולו. סולו חמוד ממש. איך בעצם, כשאני רואה את הטאבים, איך אני קורא אותם, ואני אסביר לכם גם איך לקרוא אותם. אז אני אסתכל לשם מדי פעם, כי זה כתוב לי שם, אבל אתם תראו את זה על ה... ממש פה, בטח תראו את זה, הנה, אני אעזור לצידה כדי שתוכלו לראות את זה. אוקיי, יופי. עכשיו, זה הולך ככה, השורה הראשונה, 8-7-8-7-10-8, עכשיו, אף אחד לא מבין שום דבר. מה שקורה בטאבים, יש 6 קווים. הקו הראשון, אתם רואים, יש E קטן, אחר כך B, G, D, A, E. הקו הראשון אומר בעצם המיתר E הגבוה, אחר כך מיתר B, המיתר השני, G, D, A, E. אוקיי? כלומר, כשאני רואה 8 על ה-E הגבוה, על הקו הראשון, הכוונה היא שריג 8 במיתר הראשון, לא פה ולא פה ולא פה, ושריג 8, לא 5, לא 3. אז בעצם אני עושה ככה, 8, 7, 8, 7, 10, ואז 8 פה. עכשיו, הוא לא אומר לי איזה אצבע ללחוץ, הוא לא אומר לי את הקצב, הוא לא אומר לי שום דבר. ולכן, לפני שמתחילים לקרוא טאבים, כדאי להקשיב לשיר, וממש לעבור, דה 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 דה, 8-7-8-7-10-8. כאילו להבין איך זה הולך, ושכל טאב זה בעצם טאב מסוים, אוקיי? כלומר, אנחנו די מכירים את השיר הזה, בגלל זה בחרתי אותו, אבל צריך להקשיב לשיר קודם, לפעמים צריך להקשיב לו הרבה פעמים, יש כאילו משפטים, פרזות כאלה מוזיקליות שאני יכול לשמוע 10 פעמים ולהסתכל על הטאבים ורק אז אני אתחיל לנגן אותם. אל תתביישו מזה, זה בסדר גמור. אוקיי, אז יש לי את ה-8, 7, 8, 7, 10 ואני יורד למיתר B ועושה 8. ואחר כך אני יורד למיתר G, 7, במיתר B, 8, 10 ואז במיתר E, 7, 8, 7. שזה מבלבל, כי הגבוה, כאילו זה הצליל הזה, הגבוה, אבל זה המיתר הנמוך, ולא זה. אז הרבה אנשים קוראים את זה הפוך. ואז זה מוזר ממש. אז לא. ואתם כמובן מזהים, אם זה נשמע לכם הגיוני. למעלה כתוב לכם אקורדים G למשל, אז אומר דה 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 G. אתם לא עושים את ה-G יחד עם הסולו, שגיטריסט אחר יעשה את זה. למה שתעשו את כל העבודה? רגע, אני שותה שלוק. יופי. אז סיימנו את השורה הראשונה, עוברים לשורה השנייה, אותו דבר. אותו דבר בדיוק, אין פה בעיה בכלל. שורה שלישית. כתוב D. לא צריכים להתייחס לזה, אוקיי? ופה זה אותו דבר, אבל אז קורה משהו אחר, 10-8-10 במיתר B. נכון שזה הסוף? ואז שורה רביעית, 8-10-9-8-10. כלומר, 8-10-9 במיתר G, ואז 8 ב-B, ו-10 במיתר D. ואז 8-7-8-7-5-3 ו-3-S-5. מה זה S? סלייד. אוקיי? יפה. אז עכשיו זה בעצם הבנתם איך לקרוא את הטאבים. זה הרעיון. מאוד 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 פשוט. אם יש עוד שאלות לגבי טאבים, עוד עניינים, תרגישו חופשי לשאול. אני פה ואשמח להסביר. ובאמת, הרעיון הוא באמת באמת הכי חשוב, זה להקשיב למוזיקה ולשמוע ולהבין מה זה כל טאב, כלומר, איזה טאב זה כל טאב. ואז לנגן, ולנגן יחד עם השיר ולראות שזה מסתדר לכם. הצלחה!